Happy Daylight Warriors. Zohar Shlach Lecha, verse 9. Tachaze. Moshe itema dehula yada dela yaul le'ara bezimna da. Lav achi, ela yada. Vahava ba'el leminda mina. Adla istalak. Veshilach leilen me'alelei kevan dela ativu mila kadika yaut. La shalach zimna achora. עד דקות שבריחו אחזה לה. דכתיב עלה אל הר העברים הזה וראה את הארץ. וכתיב ויראהו אדוני את כל הארץ ולדע בלכודוי אלא כל עינון דזמנין למקם בכל דרה ודרה. כולהו אחזה לה למשה ויתמר והוא כמו החבריה. Verse 10. כיוון דשערי משה למשלח, מה אמר לון? היש בעץ? וכימה הוא דקאמר ואיתמה דלה ידע. אלא אחי אמר משה, אם יש בעץ, הידענה דענה איעול, איעול לתמן. מה יעץ? די לנה דחיי. ותמן להווה אלא בגן עדן דערה. אמר, אם יש בעץ דה, ענה איעול לתמן, ואילה לב ענה יחי למעל. Verse 11. אמר יביחיה, כתיב, וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת. מן העצים הכה, ומן הודה. אל הדת סלופחד, ועבד דייק על אילן אילנין. היי, מיני הוא רב על אחורה. ולה חשש להיקרא דמרה. ואחלף שבת לשבת. הדה עוד הכתיב, כי בחטאו מת, בחטא וב מת. בגין כך, הווה דיני סתים, ולה התפרש דיני. כדינין אחרונין. בגין דמילה דה באה בחשאי וסתים ולה גליה, ועל דה לה התמר בהתגליה, וקוד שבריחו עבד יקר להיקרא. Verse 12. רבי יוסי אמר, שאר העצים בהדה שבת הווה מקושש, וקביל עונשה לפום שעתה, והתכפר חווה, ועל דה התקשה משה בדינה, דיוונתה דלה ידע אי התכפר למהווה, ליוונתה חולק ואחסנה אילב. כיוון דדחר שמי קוד שבריחו, דכתיב כן בנות סלופחד דוברות. התיידע דהה התכפר חווה. ומי שלא לביא, have a beautiful day and all the best.